עוד נח, נותן לו ליפול. שתי הקפצות, עוצר. מאמין בי, אופה, יש דג! בוקר טוב חברים, טיול ראשון לכנרת, על העונה הזאת. תראו את הזריחה המטורפת הזאת. אין בקייק. היי חברים, לפני שאתם צופים בסרטון, מזמין אתכם לרכוש אצלי ציוד לדייק ג'רג'ור. הבאתי את כל מה שצריך לדייק ג'רג'ור, את הדברים הנכונים, רולרים איכותיים בתקציבים שונים, מקלות נכונים, כל מה שאנחנו צריכים בג'רג'ור אתם יכולים למצוא אצלי, גם במחירים מעולים וגם עם ידע, עם ייעוץ נכון, בלי לעשות טעויות, עם המלצות למה שצריך וגם עם עוד כמה טיפים לדייג. ומי שמעוניין, אני מעריך שאתם כבר יודעים, אני מעביר קורסים בדייג ג'רג'ור, תוכלו לבוא ללמוד, מי שמתקשה לא מצליח, נהפוך אתכם למקצוענים. תהנו מהסרטון ונתראה. פישן אדיקטס. חורים נכון? טוב, תקשיב, אם היית יודע איזה סירה הייתה לי, אני בחודש האחרון עושה חוויות, לוקחים אותי בגיגיות שרועדות לי הביצים. עם זה אנחנו יוצאים? זה הסירה. יאו! איך אתה מחבר את המנוע לכזה דבר? איזה מצחיק. יש קייק אם אתה מעדיף. קייק לא עושה לי יותר חשק. למה? בוא נלך שלנו קייק. מה, עכשיו להתחיל לחתור? נראה לי חוויה חושי לי. לחתור בשביל הדוג? כן, נראה לי חוויה רצח. אז תהיה בחוויה מאחורינו. אני נראה לי הכתום יותר רציף. הכתום, כן. יש גם צהוב קטן. אחי, תביא אבוב, להתחבר. גאוני. נועם. איזה חוויה. מה לא הבאת? כובע. כובע, גם אני לא הבאתי כובע. אומרים פה חוויה, נכנסים עכשיו עם סירה וקייק לכנרת. מקווה שיהיה דייגים. היי, דגים. עם האולטרלייט. זה שאין פן. אני מסתדר. תראה אותו. נראה לי אתה נשאר פה היום. כן, אה? יפה, יפה. לא, אתה תראה שהוא יותר מהיר מאיתנו. כן, הגיוני, הגיוני. תשאיר לנו דגים בדרך. יאללה, תעזור קצת. נועם, הגייד שלנו בכנרת, לקח אותנו. והסירת מנוע. יאב שם חותר לו. רק בשביל לראות את הנוף. היה שווה לבוא. שווה שיהיה גם דגים. די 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 אפשר שם? תקיפה על הנפילה עכשיו? על הזריקה כאילו לפני שעוד סגרתי איך שסגרתי את זה היא רוצה שיצא לנו משהו גדול ניגע תגיד, איך קוראים? זה לא עולים, נכון? קרפיונים. ג'רג'ור? לא. ראי, לפי דעתי, גם כסיף הוא לא תוקף. כסיף עם תוקפין. תוקפין? גם. אחי, זה דג תוקף, תורף. כי בסוף הוא ממשפחת הקרפיון. קרפיון? כן. הוא חלפי. זה מה שאני גם יודע. אופה, אופה! אופה! יש משהו יפה. זה טיקים של דיני. כן. סגרתי קלאץ' מדי. טה-טה-טה-טה-טה-טה. לא באנו סתם. תראה אותה? סוחה לה. יפה. הופה! די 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 איזה כיף
זהו? יפה. חברים, פינית ראשונה, אחלה פייט עם האולטרה, לא באנו סתם, נתפסה הציקדה, מגניב. שבתתי בכלל אם לבוא אליכם בבוקר. הופה, הנה עוד אחד, יפה. וואי וואי, בוא נת, זאת נותנת מלחמה. הופה, הנה גדולה. הופה, איזה כיף. הקלאץ' יחסית סגור והיא נותנת ריצות. הופה, אתה יותר זה יופי. איזה חגיגה אחי. יואב, אתה מפסיד! תראה זה יפה. יפה. כן. יואב, תראה זה יפי. זה צריך רשת, לא? זה צריך רשת בסוף? כן. תביא לי את הראש אליה, תביא את הראש אליה אליי ואני... שרק הראש יהיה מחוץ איזה יופי חברים, שזה באנו ליהנות בניות גדולות. ציקדה! אתה רוצה להיקשר אלינו שלא תיסחף? איזה יופי חברים, תראו איזה כיף. אחת בדרך, לא גדולה. בוא נה, איזה חגיגה. עוד אחד יפה, מודע. כולם אותו גודל. לא, זה, הוא יותר גדול היה. איזה יפות אחי. זאת היא בכלל קיבלה נעילה. שחרר אותך למים, הופה. זורקים, מקפיצים קצת על הקרקע ומקבלים את הנעילה. מחיק אותו, זה. שבפייטים אנחנו לא... הדג לא בורח ל... יואב, אנחנו במרדף מי מביא את ה-4 קילו. מי מביא את ה-4 קילו? הופה! הנה הוא. הנה 4 קילו? לא, לא השתחרר. לא, זה לא 4 קילו, הוא נתן יותר פייט, הגדול. תראה, איזה כיף, יאללה, איזה כיף! מה? תראה, מאחורה, בתחת שלך יש לך חוט, אחי. הופה! תראה, וזה לא גדול. נותנת פייט. איזה כיף. אה, יפה! הופ! כן, יפה! תאמין לי, מה אנחנו הולכים לדוג בים? אני לא מבין, תסתכל. וואי, תראה! איזה חגיגה אחי, איזה כיף. תראה את המקל, מה, היא לא מבטרת. איך אתה עובד? אתה משאיר את זה בקפה? אני לא מגלה סודות. אתה יכול להיכנס לערוץ שלי אחי ולראות. אני אחי, רק מקפיץ. תראה איזה יופי, תראה. טוב. כן. קבל אחי. איזה חתיכות יפות. וואו, וואו. וואי, טוב, זאת יותר שמנה. עומר, אין מה לעשות. אה, אחי? אה?
חברים, תראו איזה בינית יפה. אך, שמנה וגדולה. זה יופי, אה? ממש, ממש כיף. מתוקה. מתוקה. פתח את הקשת, אחי, שלא יהיה לך... איי, איזה כיף, ממש כיף. אופ, מה זה? זה כאילו הוא רץ. לא. הרגשתי כאילו רץ לי, רץ לי הזה. טוב. מותק. הופה! הלו! הופה! מה זה? אה, הוא ברח? לא, לא ברח. אז איזה, איזה קטע, נתן לי... מה, מיתי? איזה מוזר, אחי. היה איזה משיכה חזקה, ועכשיו אין כמעט זה מושט לפי הזה. כן. חברים, חגיגה בכנרת. מה זה? בוא נה, בינית יפה יחסית לכזאת שלא משחקת. נועה, מה קורה? אין. לא, אבל אל תדאג, פה אני משחרר לך אותם בשביל שתוכל להביא אותם אחרי זה. טוב, אבל זה... עוד אחד, חברים. בוא נה, אחלה ביניות, ביניות יפות. לפשוט ולעשות פרק עם הסיקדה. אה, אני מרים איזה זבל, נראה לי. מה זה? אין לי מלחמה של דג ואני מרים משהו. זה דג. אה? זה דג גם? מה זה? איזה מוזר. לא, לא נראה לי שזה דג. לא הרגשתי אפילו איזה תזוזה קטנה. נראה לי מרים איזה משהו מהקרקע. כן. מה זה? יואו! תראו אותו! מוש קטן. מושטון. מושון, מושון. ג'יקים פחות עובדים, אה? למה עובד, אחי? אתה זורק ג'יק? לדעתי זה אותו דבר, פשוט תקפיץ. תגיד לי, אם אני מוריד אותו ככה, לא יקחו לי אותו? זה משהו גדול? וואי, מסכן. עכשיו בטוח יקחו אותו. חי. אופה! נועם, אני לא מתייבר להיות יותר טוב ממך בכנרת, אבל השיטה שלי גם הרבה פעמים בסירה. הדגים בדרך כלל הם סביב הקרקע. תזרוק, תקפיץ 3-4 פעמים ותן לו ליפול. תזרוק, תקפיץ, אל תזרוק, כאילו, תראה, אני משאיר אותו, סתכל, אתה רואה? אני נשאר מקפיץ לו 3-4, אופה, ראית? בלייב. תראה איזה יופי. הדגים הם על הקרקע, צחקו על הקרקע, הם תוקפים. כל מכה אני מביא. בגלל שהציקדה שלי קלה, אני לא... לא, לא, אחי, הציקדה שלך בדיוק אותו דבר, זה לא קשור בכלל, זה עניין של ההקפצה, אתם מגלגלים עד למעלה במקום להקפיץ למטה. תראה, כל מכה אני מביא. איזה יופי, איזה כיף. הופ, הופ, בוא נעמה זה, יפה. איזה כיף אחי, איזה די כיף יש לכם פה. שי! יפה. יפה מאוד. ואמוס. אה? ואמוס. ואמוס. איזה יופי. ואני ממש נהנה. דרך אגב, יואב, אתה שם לב, חוטים דקים, אין בעיה. אופה, שוחררת. בנפילה היה לי.
כן, כן, הם תוקפים בנפילה. אתה עושה מהר. אני חייב לראות איך אתה עובד. סכל, תראה. מוריד, עוצר, סכל. נותן שלוש הקפצות כאלה, נותן לו ליפול. תראה איזה הקפצות איטיות. אופה, כבר היה תקיפה. תראה. הנה, יש דג. אה? היית? כל מכה. תראה איזה יופי. אתה נפלט פתוח? כן, קצת. שאם תבוא, יבוא אחד גדול, מקודם בא אחד יותר גדול. הוציא חוטים יפים, אז פתחתי קצת. תראה איזה מהירות, איזה יופי, יאללה. הופ, שחרר. משהו? כן, קטן אבל. שישתחרר? לא, לא ישתחרר. לא, לא ישתחרר, מה? מושט. הופה, זה גדול. הופה! יפה! תלם אותי רגע, שנייה. נו, יאללה. לא, אני רוצה עם הטלפון. לא, הטלפון שם עד שהוא יבוא עכשיו. תביא, רגע. רגע, כן, רגע. מקווה שלא יישבר לי המקד, פתאום יבוא איזה דג. תרים? תרים אותו, שנראה אותו. דייר, אתה תשבור את המקל בקלות, אחי. שחרר חוט. ליגה. יואב, מאוד תיזהר איך שעשית את זה. הופה, הופה. אה, נפלט פתוח, היא לא גדולה. הנה, תראה, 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 אתה רואה? השיטה הזאת כל מכה אני מביא. כל מכה. נועם, מה קורה, נועם? אני חולם פה. לא, מה קורה, נועם? אני לא מבין. חתיכה נחמדה. תראה איזה חתיכות. יאללה, איזה די כיפי. נועם, ממש שחק על הקרקע, לא צריך לגלגל כמעט. מה שיש הרבה זריקות שלי, לא... מה? אתמול נפצעתי ג'יג וחתכתי, נקרא לי הצ'וק לידר, ריבדתי אותו. נו. ולא עשיתי צ'וק לידר חדש. אז אתה עם חוט בד עכשיו? למה? מה בא לעשות צ'וק לידר? לוקח לי 20 דקות. לא, תן לו, תן לו, יעשה לך בשנייה. רגע, לא להשתולל, לא להשתולל. לא, אני מחכה עכשיו לגדולות, כי הקטנות יש מלא, אבל הגדולות הן משהו. איזה כיף, ממש כיף. איזה די כיפי, אה? אופה, איזה כיפוף! איזה כיפוף, תראה את המקל, בואנה, איזה יופי של עבודה. זה נראה לי גדול. סבבה, הוא גודל רגיל. יאללה, יואב, אתה מצולם. איזה יופי, אחי. תראה, בואנה, אתה מביא משהו יפה, נראה לי, לפי הכיפופים. פשוט תפסת אותו מהבטן. הקטע הוא זה השחרור, אני צריך... פלייר! תוציא פלייר מהתיק ותוציא אותו. שנייה, לך, התחילה. איזה כיף, זה יצוחה. מדהים, אה? חכה, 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 תשמע, תשמע. רגע. רגע, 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 בתיה. הופה!
אין, כל מכה. הופה! נועם אמר, אני אביא אותה בסוף את הגדול. תראה, כולנו נעולים, איזה כיף! חברים, צאו ליהנות. ממש כיף. דייק בכנרת, בניות יפות. תראה, תראה, בוא נראה איזה מקל, פצצה! תראה איזה מקל! אחי, המקל שלך פצצות. גם שלי, אבל המקל שלך פצצה. וואי, וואי, מה זה? במה? בחוץ של האוגן. לא, הנה הוא! בוא נה, חתיכה יפה. מה זה? בחוץ של האוגן, חשבתי זה דג. זה דג. לא, אני חשבתי ש... זה הדג? זה הדג. צריך... להרים את האוגן? שחרר קלאץ', חוט, שלא יישבר המקל. נותן לו ליפול. שתי הקפצות, עוצר. ואותו דבר אני עושה מהחוף ואני תופס ככה הרבה. כי אני כמו מטומטם, זורק כאילו מפה. תקי רגע, מה אם אני עושה ככה? תיזהר לו להתהפך איתו ככה. יש פה שיח, אני אביא אותו. עכשיו, זה שיבולים. אתה רואה כמה זמן, הנה, ראית כל מכה? כי תראה גם כמה זמן יש לי דייג. כל הדרך אני סורק על הקרקע. חברים, איזה כיף, איזה כיף. דייג במיטבו.